ביחידה ששירתי בה, דובדבן, המטרה שלה בעצם היא לעצור מבוקשים. מטרות איכות, ככה קראו לזה אצלנו. במסלול אתה בעצם לומד שימוש בנשק, שימוש מאוד, בעצם אחד השימושים, אחד ההכשרות הכי גבוהות בצהל בנשק, ובעצם בהתמודדות עם כל מיני מצבים למיניהם. אבל בסופו של דבר, אחרי כל האימון המפרך הזה של שנה וארבע, מגיעים לגולת הכותרת שזה בעצם לעשות מעצר. בעצם אתה צריך לעצור מישהו, וכולם מתכוננים לזה, מלמדים אותך להיות ערני, לחכות שכל דבר שמגיע אליך, בעצם אתה צריך להתמודד איתו. ואז יוצאים למעצר הזה, אבל המעצר הזה הוא בעצם מתבצע על בית של פלסטינאי רגיל, שיש לו בהכרח... לא בהכרח, אלא 99 אחוז, לא שידוע לצה"ל, שום קשר עם שום ארגון. בעצם, מה שנקרא במקומות אחרים, מיפויים. בעצם, אתה מגיע לבית, ואמור לרשום מידע על הבית, ולברר מידע על הבית. אז אנחנו היינו יוצאים למעצר הזה, מוכנים, עם נשק ועם הכל, היינו עושים סגירה על הבית, מקטרים אותו מסביב, קוראים עם, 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 עם מיקרופון לבחור לצאת מהבית ב-4 בבוקר. זורקים אבנים על הבית בשביל שיצא החוצה, מתייחסים לזה כמו מעצר של בן אדם חשוד לגמרי. בעצם בן אדם הזה הוא פשוט עוד אזרח, אתה מגיע לבית בסופו של דבר וזה משפחה שכאילו מאוד מאוד לחוצה, אנשים שכאילו ישנו, שמקימים אותם, ילדים בוכים, עם לחץ, בעלה בבית, לא, לא מבינים מה, מה אתה רוצה מהם כל כך בסופו של דבר.